אבא, אבא, אנחנו עוברים לפיניקס, אריזונה. רגע, רגע, לא חזרתם כבר מאמריקה? ברור, זה לא הפרק החדש. לא היה כבר הקטע הזה של הפעמון. רחל, זה לא הפרק החדש. מה, אני שוב בהיריון? תרגי, זה לא הפרק החדש. אז אל תתבלבלו, בכל יום שישי. הפרק החדש. של שרים ענן. הפרק החדש עם שי כזה חתיך, זה כן הפרק החדש.